בעזרת השם, היום נראה מצווה שכתוב, שלמדנו אותה בפרשת השבוע של שבת, פרשת כי תצא, שהיה בשבת האחרונה. התורה, הפרשה מתחילה במצווה קצת יוצאת דופן. נתבונן קצת במצווה הזאת. התורה אומרת, כי תצא למלחמה על אויביך, ונתנו השם אלוקיך בידיך, ושבית שביו. שהמדובר פה בצבא שהיה בתקופות הקדמוניות, דוד המלך, שלמה המלך, שאר המלכים. לפני זה למדנו מי היה יוצא לכזה צבא. היו צריכים ללכת לצבא, היו צריכים להיות צדיקים גדולים מאוד. ולכן חז"ל אומרים, כל האיש הירא ורך הלבב ישוב הביתה. לא יצא למלחמה, לא יצא בצבא כזה. צריכים להיות גיבורים. שואלים חז"ל, מי זה נקרא האיש הירא ורך הלבב? מי שיש עבירות בידו. העבירות גורמות לאדם לפחד. איזה עבירה גורמת לאדם לפחד שהוא כבר לא יכול לצאת לצבא? אומרת הגמרא, כגון שדיבר בין תפילין של יד לתפילין של ראש. אנחנו בדור שלנו אומרים, הלוואי שזה יהיה העבירות שלנו ביום הכיפורים, וכזאת העבירה. דיבר בין תפילין של יד לתפילין של ראש, כבר לא יוצא בצבא. אחד כזה כבר בצבא של דוד המלך כבר לא היה יוצא. זאת אומרת, מכאן אנחנו לומדים שמי שהיה יוצא כבר בצבא, זה היו צדיקים מאוד גדולים. לכן התורה אומרת שהשם מתהלך בתוך המחנה. הכוונה, הם היו בכזאת קדושה, אז הקדוש ברוך הוא ממש היה השראת השכינה בתוך מחנה ישראל. ופה יש פלא גדול. אומרת, ממשיכה התורה ואומרת, וראית בשביה אשת יפת תואר וחשקת בה, ולקחת לך לאישה. חז"ל מסבירים לנו את הפסוק הזה. מה הפסוק הזה אומר, וראית בשביה אשת יפת תואר וחשקת בה? אומרים לנו חז"ל דבר מאוד מפתיע. קרה שאחד החיילים הצדיקים של דוד המלך, של שלמה המלך, ראה, הצליחו, ניצחו במלחמה, לקחו אנשים בשבי, והוא ראה שם איזה גויה יפה, ככה אומרת התורה, אשת יפת תואר. וחשקת בה, פתאום במלחמה. אומר, רש"י אומר, דיברה התורה כנגד היצר הרע, ואמרה התורה ככה, ואם קרה לך כזה דבר, אנחנו מתירים לך להיות עם הגויה הזאת. מי שמע כזה דבר פלאי. התורה מתירה לחייל להיות עם גויה. למה? כי יש לו יצר הרע. אז התורה דיברה כנגד היצר הרע. אבל הרי כל התורה כולה, כל המצוות כולם, זה מלחמת היצר הטוב והיצר הרע. מה פתאום התורה באה ומתירה פה לחייל? ונזכור מה שאמרנו קודם. מי היה יוצא בצבא? צדיקים מאוד גדולים. דווקא עכשיו התורה אמרה, פה אנחנו חוששים שיהיה לו כזה יצרה שהוא לא יוכל לעמוד בזה, לכן התורה מתירה. דווקא במצב כזה, פתאום התורה חוששת. זה לא אנשים רגילים, זה אנשים שהם צדיקים במיוחד. את השאלה הזאת שואל אור החיים הקדוש. איך זה יכול להיות שהתורה דווקא בו באה והתירה? ושימו לב איזה היתר זה. בינתיים, בהמשך, התורה אומרת, אם הוא רוצה, ייקח אותה לביתו ויגייר אותה. אם הוא ירצה ואם היא תרצה, זה לא בטוח, כרגע היא גויה. זאת אומרת שלמעשה, כרגע התורה היא תירה לחייל ישראל להיות עם גויה. וזה דבר פילי, אומר אור החיים הקדוש, אומר, המחנה של הצבא שלנו, שהשם מתהלך בתוכו, שזה צדיקים גדולים, איך התורה היא תירה? זו שאלה ראשונה ששואל אור החיים הקדוש. שאלה נוספת שואל על זה אור החיים הקדוש. אומר, כתוב בפסוק, וראית בשביה, אשת יפה תואר וחשקת בה. אומרים חז"ל דורשים את זה. ממה שכתוב אשת יפה תואר, אנחנו אומרים תנאי. מתי מותר לו לעשות את המעשה הזה? רק שהיא תהיה יפה תואר. זה לא סתם. התורה רק, לפי זה, התורה הייתה רק עם גויה יפה. עם גויה מיוחרת לפי זה לא התירה. מיד אחרי זה כתוב וחשקת בה, לרבות גם מכוערת. אז לא צריך להקפיד שהיא תהיה דווקא יפה. גם במכוערת זה מותר. שואל אור החיים הקדוש, בהתחלה התורה אומרת אשת יפת תואר, אחר כך אומרת דורשת
וחשקת בה, זה מיותר, זה לשון מיותרת, לרבות שלא מדובר דווקא ביפה, גם במכוערת. אומר אור החיים הקדוש, אל תכתוב יפה תואר, ואל תכתוב וחשקת בה, תכתוב וראית בשביה אשת, אישה, וחשקת, לקח לך לאישה. האם היה כתוב את זה, בלי לכתוב יפה תואר, בלי לכתוב את המילה וחשקת בה, מספיק וכשיהיה כתוב וחשקת, מה אנחנו מבינים? היינו קוראים את זה ככה. וראית בשביה אישה, וחשקת ולקחת לך לאישה. לא צריך יותר. כאן אנחנו לא מרבים בהתחלה, מדגישים, התורה, דווקא יפה תואר, ואחר כך התורה אומרת, לא, אני אומרת לך, לא דווקא יפה תואר. מהמילה בה, שהיא מיותרת, תרבה גם מכוערת. אל תרבה מכוערת ואל תכתוב יפה תואר, אומר אור החיים הקדוש. בשביל מה כל האריכות הזאת? בשביל מה בהתחלה לכתוב לי? אם התורה מתכוונת להתיר כל אישה, למה כתוב דווקא יפה תואר? אל תכתוב יפה תואר, תכתוב אישה סתם, ונדע שזה הכוונה לכל אישה. זה שתי שאלות ששואל אור החיים הקדוש. מכוח שתי השאלות האלה, אומר אור החיים הקדוש, מכאן, מהשאלות האלה אנחנו לומדים, שכל היסוד הזה, כל הנושא הזה, שנקרא אשת יפה, שבויה יפה תואר, זה בכלל, בכלל עניין אחר לגמרי. אומר אור החיים הקדוש, התורה שלנו, ברוך השם, 70 פנים, 4 חלקים, פשט רמש דרס סוד, ואומר, ויש בזה סוד גדול מסודות התורה. בכל העניין שנקרא אשת שבויה יפה תואר. אומר אור החיים הקדוש, ידוע מכתבי המקובלים, שרבנו ארי גילה, שבשעה שאדם הראשון חטא, החטא גרם להרבה הרבה מאוד דברים, שינויים גדולים בכל העולמות. כל סדר העולמות ותיקון הנשמות, הכל השתנה בגלל חטא אדם הראשון. אחד הדברים שאומר רבנו ארי הקדוש שקרה, למעשה זה כתוב גם בזוהר, פרשת משפטים, גם הזוהר, רבנו מעריך בזה, רבנו ארי מעריך בזה, ואומר אור החיים הקדוש, שבחטא אדם הראשון הרבה נשמות קדושות, הרבה נשמות של בעצם הן יהודיות, נשמות קדושות, נפלו לבין הקליפות, ולכן, למרות שיש בזה סודות, אנחנו רק אומרים את השורה האחרונה של כל זה, ולכן, יש נשמות יהודיות שחייבות לבוא, להיוולד בעולם, והם ייוולדו כגויים ולא כיהודים. וזה הסוד של הגרי צדק. אדם שמתגייר, או אישה שמתגיירת, זה סימן שיש בתוכה או בתוכו נשמה יהודית. כי אם לא היה נשמה יהודית, האדם או האישה לא היו מתגיירים. אדם שמתגייר, זה מסודות הבריאה. שנשמה יהודית חייבת לבוא לעולם כגוי או כגויה, ועם הזמן היא תתגייר. אומר אור החיים הקדוש, כל זה, השורש של הדבר, זה מחטא אדם הראשון. אומר אור החיים הקדוש, מה שכתוב, וראית בשביה אשת יפה תואר. אומר, הרי דיברנו, אומר אור החיים הקדוש, שפה מדובר בצבא של צדיקים מאוד גדולים. אומר, לא יעלה על הדעת שאדם יהודי, שלא מדבר בין תפילין של יד ובין תפילין של ראש, כי אם הוא מדבר הוא כבר לא יוצא בצבא. זאת אומרת, זה כאלה שמקפידים כל כך על המצוות, שבין תפילין של יד ותפילין של ראש הם לא אומרים מילה. אומר אור החיים הקדוש, וקרה כזה דבר, יוצא דופן, שחייל יחשוק באישה, פתאום הוא ירגיש שהוא אוהב אותה, היא מוצאת חן בעיניו, אומר, זה סימן שיש בדבר הזה סוד. ומהו הסוד? אומר אור החיים הקדוש, יש באישה הזאת נשמה קדושה. ואם לא היה בנשמה קדושה, הוא לא היה בכלל רוצה אותה. עצם העובדה שהוא רוצה אותה, סימן שיש פה נשמה קדושה. לכן אומר אור החיים הקדוש, וזה חידוש נפלא מאוד, מה שכתוב יפה תואר, זה לא הולך על האישה השבויה. על מה זה הולך? על הנשמה שנמצאת באישה הזאת. כי נשמות ישראל, הנשמות היהודיות, נקראות, ככה אומר. אומר, אין לשער את גודל לאופיים, קדושתם וטהרתם של הנשמות הקדושות, שזה נשמות ישראל. ועל כן מה שכתוב, אשת יפה תואר, הכוונה היא נמצא בתוך הגויה הזאת נשמה קדושה, שנקראת יפה תואר, ועל כן הוא חושק בנשמה. בגלל הנשמה הזאת, פתאום הוא התעורר. כי זה סוד, אומר אור החיים הקדוש, וזה מובא הרבה בכתבי רבנו ארי, כי זה סוד שנקרא בירור הנשמות. מה הכוונה בירור הנשמות? יש כל מיני דרכים שצריך להעלות נשמות קדושות או ניצוצות קדושה, צריך להעלות אותה מבין הקליפות. והמקרה הזה שהתורה מספרת לנו פה, זה אחד המקרים, זה אחד האופנים,
שחיילים צדיקים גדולים מאוד יצאו למלחמה, ראה כזה מקרה, וחשק באישה עכשיו, ולקח אותה אחר כך, והבאתה אל תור ביתך, וגילחה את ראשה, ועשתה את ציפורניה וכו', ואם אתה תרצה אותה, אחרי חודש ימים, תתחתן איתה. הוא מגייר אותה. למעשה, התהליך הוא שהוא מגייר את האישה הזאת. אומר אור החיים הקדוש. ובכל המעשה הזה, ובכל ההשתלשלות של הדבר הזה, למעשה, הוא אותו חייל שגייר את הגויה הזאת, והביא אותה לתוך הבית, וכן הלאה, ובסוף התחתן איתה, הוא למעשה פדה. מבין הקליפות, מבין הגויים, נשמה קדושה, נשמה יהודית, והחזיר אותה והביא אותה לעם ישראל. ולכן, זה הסוד של כל הפרשה הזאת, כל המצווה הזאת שנקראת אשת יפה תואר. שזה לא, זה לא פה עכשיו מדובר באיזושהי תאווה פשוטה גשמית, אלא הרצון שלו, הרצון שלו בא, זה סימן שהוא צריך לפדות את הנשמה הקדושה. לא רק זה, רבנו ארי מוסיף על זה, הרי הוא יכול להיות שעכשיו היו ביחידה שלו, היו 200 חיילים ביחידה שלו. זה שדווקא הוא רצה אותה, ו-199 לא רצו אותה, כי זה באמת שייך אליו. זה חלק ששייך אליו. התפקיד שלך זה לבדות את הנשמה הזאת. לכן אתה רצית אותה ולא אף אחד אחר רצה אותה. נגיד פה, נסביר קצת, במאמר מוסגר דבר שקשה מאוד בדור שלנו להבין אותו. אבל בזמן שיש קדושה בעולם, והיו מצבים כאלה בזמן בית המקדש, אנחנו רואים אפילו חז"ל לא פחדו, היום בדור שלנו אנחנו לא יכולים להבין איך לא פחדו, הם לא פחדו שאדם ירצה אישה אם היא לא הזיווג האמיתי שלו, עד כדי כך, חז"ל, זה כל זה שיש קדושה בעולם, היום לצערנו הרב, שלפני הגאולה כל כך מתגבר היצר רע בעולם, אז בן אדם כבר משוגעים, כבר לא יודעים מה הם רוצים, מרוב הפגמי עיניים, אז אדם כבר לא יודע מה הוא רוצה. אז מכל זה, אדם לא יכול, קשה לאדם מאוד להתקשר דווקא עם הזיווג האמיתי שלו, בגלל הפגמי עיניים. אבל כשיש מציאות של קדושה בעם ישראל, בעזרת השם, עוד מעט, בקרוב, זה יהיה, זה יחזור לכל זה להיות כמו שהיה, היום יותר ויותר מזה, אז אדם, אם יהיה מציאת חן, כי זה הזיווג שלו מששת ימי בראשית. איפה ראינו את המקרה הזה? לפני כמה שבועות הזכרנו את זה. הגמרא במסכת תענית, מספרת, זה משנה במסכת תענית, סוף מסכת תענית, אומרת הגמרא, לא היו ימים טובים לישראל כט"ו באב ויום הכיפורים. ומה היו עושים בשני הימים האלה? שהיו בנות ישראל יוצאות לחול בכרמים. מה זה לחול בכרמים? היו החכמים היו אומרים לבנות ישראל, לכו תרקדו בכרמים, בשדות. תעשו התבודדות, אבל תרקדו שמה. התבודדות של ריקודים, תעשו. היו, בסדר, טוב, שלחתם את הבנות, את הבחורות לרקוד בקרמים, זה אפשר להבין. הפלא הגדול, הגמרא מספר את המשנה, והיו אומרים החכמים לבחורים, לכו אתם גם כן לקרמים, ותבחרו לכם את הבת זוג שלכם. והיום יש כזה דבר, היום איזה חכם יגיד כזה דבר, לעשות כזה דבר, ואדם מסכן, לא ידע בכלל מה לעשות מרוב הבלבולים שלו. אבל כל זה, שואלים את השאלה הזאת, המפרשים שואלים, איך חכמי ישראל היו אומרים לבחורים ולבחורות לעשות כזה דבר? אז המובא, היה כזה קדושה בעם ישראל, כי זה בזמן בית המקדש. לא יעלה על הדעת, בחור, לא יהיה לו רצון להתקשר, להציע ניסויים לבחורה שזה לא הזיווג שלו. ואם תמצא מישהי חן בעיניו, זה הזיווג שלו מששת ימי בראשית. זה הפירוש שם בגמרא. לכן, על היסוד הזה, אומר גם פה, אור החיים הקדוש. אומר אור החיים הקדוש, ולכן, בגלל הסיבה הזאת, אומר אור החיים הקדוש, אם קרה שחייל בצבא, השאלה של ישראל, אז, קרה שהוא מצא חן בעיניו גויה, זה ודאי שהוא קשור עם הנשמה שבלועה בתוכה, שנפלה לקליפות, והוא צריך לבדות את הנשמה הזאת. עד כאן, זה המעשה משוית יפה תואר. למעשה, כל המצווה הזאת, כי זה מצווה, זה מצווה, זה אחד מתרי"ג מצוות, אשת יפה תואר, אחד מהמצוות של התורה. איפה שמענו שהיה מקרה כזה, הלכה למעשה, אתם יודעים איפה זה קרה? מי נסע? איזה צדיק שאנחנו מכירים התחתן עם אשת יפה תואר? לא שמשון, דוד המלך. אבשלום היה בן של יפה תואר. אמא שלו הייתה שבויית יפה תואר, אמא של
קראו לה מאחה, והיא הייתה בת של מלך קשור. פעם הייתה מלחמה בין דוד למלך קשור, דוד ניצר במלחמה, מצא חן בעיניו הבת של המלך, מאחה, הוא התחתן איתה, עשה איתה את כל התהליך של יפת תואר, מי נולד לה? אבשלום נולד. אז כל זה המעשה הזה של שבוית יפת תואר, כתוב בספרים שלמעשה היסוד פה הוא הרבה יותר רחב ויותר עמוק. יש פה יסוד כללי מאוד, שהוא לא רק קשור דווקא ליפת תואר, אלא הרבה יותר רחב. למעשה, רבנו סיפר על זה סיפור בסיפורי מעשיות. והסיפור הוא נקרא מעשה מעבדת בת מלך. ונסביר קצת את הדברים. הקדוש ברוך הוא, כשברא את העולם, הוא ברא את העולם באופן כזה, שהוא רצה של עם ישראל, כל יהודי, כל אדם, יהיה לו עבודה ובחירה בין הטוב ובין הרע. אנחנו באנו לעולם הזה, לאחר הקדוש ברוך הוא נתן בתוכנו יצר טוב, יצר רע. מדוע? מכיוון שבגלל המלחמה שלנו, בין הטוב ובין הרע, לעתיד לבוא, אנחנו יודעים, אז יהיה לנו שכר הרבה יותר גדול, דווקא בגלל המציאות של המלחמה בין הטוב ובין הרע. שפה שואלים המקובלים, הקדוש ברוך הוא רצה, באיזה אופן הוא ברא את העולם שיהיה את הבחירה הזאת? מסבירים המקובלים, שהקדוש ברוך הוא עשה פה מהלך שלם של עבודה והתמודדות. ומהו המהלך? יש, זה נקרא נשמות קדושות, ויש גם דבר שנקרא ניצוצות של קדושה. מה זה ניצוצות של קדושה? ניצוצות של קדושה זה אור אלוקי. זה חיות של הקדוש ברוך הוא זרה פה בעולם שלנו. כל הבריאה, כל העולם שלנו. אין דבר בעולם שלנו שאין בתוך הפנימיות שלו ניצוץ של קדושה. ניתן דוגמה לדבר, ניגון, מוזיקה. יש אנשים, בדרך כלל זה רוב האנשים, אוהבים מוזיקה. אדם שומע מוזיקה, בוא נתבונן מה קורה לבן אדם אם הוא שומע איזה ניגון או איזה שיר שהוא אוהב. אדם, אם נשים לב, אדם שומע ניגון, הוא בשנייה אחת פתאום יכול לעלות למקום אחר לגמרי. כל ההרגשה שלו, כל המציאות הפנימית שלו, בשנייה אחת משתנית. מה הכוח הגדול שגרם לאדם פתאום כל כך להשתנות, בסך הכל הוא שמע ניגון אחד. לפעמים, אם נתבונן בזה, לפעמים 30 שניות מספיק. אדם מתחיל לשמוע איזה ניגון שהוא אוהב, היכול להיות שלפני זה הוא היה עייף, אולי קצת מדוכדך, אולי קצת עצוב, שמע 30 שניות ניגון, הוא בכלל בעולם אחר. פתאום הוא מרגיש אחרת לגמרי. איך זה יכול להיות? מה הכוח בתוך הניגון שגרם לאדם כזה שינוי? אומר רבנו אריה הקדוש, מכיוון שיש, אמרנו קודם, בכל דבר ודבר בעולם ובבריאה, יש בכל דבר ניצוץ של קדושה. הניצוצות הקדושה שיש בניגונים, זה ניצוצות של קדושה, זה רוחניות אלוקות מאוד מאוד גבוהה. מה שמחיה אותנו, זה הניצוץ הקדושה שיש בתוך הניגון. לכן האדם פתאום מרגיש שמחה כל כך גדולה בדבר. דוגמה נוספת לדבר, אוכל. לא על הלחם לבדו יחיה האדם, כי על מוצא פי השם. זה סוד הניצוצות. מה הכוונה על מוצא פי השם? לא על הלחם לבדו יחיה האדם, כי אם על מוצא פי השם. למה עכשיו פתאום בתוך העניין של הלחם, זה פסוק בתורה. התורה אומרת לנו, יש פה גם מוצא פי השם. מה זה קשור עכשיו לעניין שלא על הלחם לבדו יחיה האדם? אלא הסוד, אומר רבנו אריה הקדוש, הסוד הוא שבכל מאכל ומאכל, ובפרט בלחם, ביותר מכל המאכלים שבעולם, יש ניצוצות קדושה. ברגע שאדם אוכל, הוא יכול לעלות ולקבל חיות, כוחות, שמחה, מהניצוצות הקדושה שנמצאים בתוך המאכל. לכן, כל עבודתנו בעולם הזה, בכל פרט ופרט, בכל מעשה, בכל מציאות, יש ניצוצות קדושה. העבודה שלנו, וזה הבחירה בין הטוב ובין הרע. מה זה העבודה שלנו? שאנחנו משתמשים באיזשהו דבר בעולם הזה. זה יכול להיות ניגון, זה יכול להיות קשרים בין בני אדם, אדם הוא נוסע לראות נוף יפה, זה יכול להיות אוכל, כל דבר. המקובלים אומרים, אין מציאות בעולם שלנו שזה לא נקרא סוד בירור הניצוצות. ומה הוא סוד בירור הניצוצות? בכל דבר ודבר יש אור אלוקי, יש חיות של הקדוש ברוך הוא. אנחנו צריכים להשתמש באותו דבר, אבל יש לנו תפקיד בהשתמשות באותו דבר. ומה התפקיד? תקשר את
מה שאתה מקבל עכשיו מהדבר הזה שאתה משתמש בו, תקשר את זה לאמונה, תקשר את זה לקדוש ברוך הוא. יש שתי אפשרויות, בכל דבר ודבר, לעולם יש שתי אפשרויות. אדם יכול להשתמש בדבר ולהגיע להתחברות מאוד גדולה עם הקדוש ברוך הוא. מצד שני, אדם יכול להשתמש בדבר הזה ולהגיע לפירוד גדול מאוד מהקדוש ברוך הוא. בכל דבר ודבר יש את שתי האפשרויות, שתי הדרכים. וזה נקרא סוד הבחירה. סוד הבחירה, אם אנחנו משתמשים בניצוצות הקדושה של הדבר שעכשיו אנחנו עוסקים בו, האם אנחנו משתמשים בזה להתחבר עם הקדוש ברוך הוא, או חס ושלום להיפרד מהקדוש ברוך הוא. דוגמה, ניתן דוגמה לדבר. אדם עכשיו אוכל, אמרנו באכילה, באוכל יש הרבה מאוד ניצוצות קדושה. לכן האדם חי מהאוכל. שימו לב, אם אדם מתבונן, אנחנו לא רק חיים פיזית מהאוכל, זה לא רק עניין גשמי האוכל, האוכל זה גם עניין רוחני שלם. יש תרבות שלמה, יש הרבה דברים רוחניים שקשורים סביב האוכל. דוגמה לדבר שאפשר לראות את זה, הרבה פעמים האדם קצת חלש, קצת עצוב, אוכל משהו שהוא אוהב, ברגע אחד פתאום, כמו שאמרנו קודם בניגון, ברגע אחד פתאום הוא מתמלא חיות, שמחה. זה סוד הפסוק, לא על הלחם לבדו יחיה האדם, כי אם על מוצא פי השם, על הניצוץ הקדוש, שיש בתוך הדבר הזה, יחיה האדם. לכן העבודה שלנו בעולם הזה, זה להשתמש בעולם הזה, אבל תמיד להשתמש בו באופן כזה שאנחנו מקדשים את הדבר. מה זה נקרא לקדש את הדבר? לקדש את הדבר זה נקרא לעלות אותו אל השורש שלו. השורש שלו זה האמונה, זה ההתחברות וההתקשרות עם הקדוש ברוך הוא. אני אראה דוגמה לדבר. עכשיו עושים סעודה. הסעודה, אם אדם הכין את הסעודה באופן כזה שהוא דאג, ברוך השם, למאכלים כשרים, שיושבים על השולחן, עושים ברכות, נטילת ידיים, יושבים. עכשיו בתוך הסעודה אומרים דברי תורה, שרים שירים, שירות ותשבחות לקדוש ברוך הוא. אומר רבנו בליקוטי מוהר"ן, האדם יכול להגיע בשעת האכילה, אם אדם אוכל כראוי, שזה הכוונה במתינות, בתוך דברי תורה, מתוך שירות, תשבחות לקדוש ברוך הוא. אומר רבנו, אדם יכול להגיע להערת הרצון, יכול להגיע לדבקות גדולה מאוד בקדוש ברוך הוא בשעת האכילה. זה דוגמה שמשתמשים באכילה להתחברות עם הקדוש ברוך הוא. בדרך כלל זה, רואים את זה יותר בסעודות של מצווה, סעודות של שבת וכדומה. זה דוגמה, זה אפשרות אחת. מצד שני, יש אכילה שהיא כולה אכילה גסה, אכילה בהמית. אומרים חז"ל, אחשוורוש עשה את הסעודה הכי גדולה בעולם, מבריאת העולם עד היום, כנראה שזו הסעודה הכי גדולה בעולם. 180 יום. הרבה פעמים, אף אחד לא מבין איך הוא עשה מסיבה של סעודה 180 יום. אתם מכירים מישהו שיש לו עצבים לשבת על השולחן 180 יום? בדור שלנו, כל ההיפראקטיביות, זה צריך היה, אם כל יום היה צריך להביא רטלין לבן אדם, רק שיהיה ברגיעה. אבל הוא עשה כזאת סעודה. אומרים חז"ל, טוב, אכלו, טוב, שתו, טוב, לאן הגיעו? לאן גוי מגיע בזמן הסעודה? אחרי כל הסעודה הזאת, התחילו לשבת ולדבר, איזה אישה יותר יפה, זאת כך וזאת כך, שטויות והבלים. אנחנו רואים גם בסעודות, אם אדם לא מקדש את הסעודה, אז אדם יכול להגיע לשטויות הכי גדולות בסעודה. אנשים מרביצים אחד לשני, או שמדברים שטויות. מה ההבדל בין זה לזה? ההבדל, עומק הדבר זה, פה יש ניצוצות קדושה. איך השתמשנו בניצוצות הקדושה? אם זכינו להכין אוכל כשר, זכינו לברך, לבוא מתוך רצון לשמוע דברי תורה או להגיד דברי תורה, להגיד שירות ותשבחות לקדוש ברוך הוא. כל הפעולות האלה מקדשים את האוכל. ומה זה נקרא לקדש את האוכל? לקדש את האוכל הכוונה, מתוך האכילה נגיע לקשר ולדבקות עם הקדוש ברוך הוא. אבל כמו שאמרנו, יש אכילה אחרת לגמרי. אוכלים כמו, אוכלים בצורה מאוד גסה, מאוד בהמית, מגיעים לשטויות, אפשר להגיע לדיבורים הכי מקולקלים בעולם מתוך אכילה. זה דוגמה לאופן ההשתמשות בדבר. בכל דבר ודבר. אדם שומע ניגונים, מתוך הניגונים יכול להגיע לכיסופים, לדבקות בקדוש ברוך הוא. מצד שני, כמו שאנחנו יודעים שזה קיים היום, אדם יכול להגיע לדבקות במקום אחר לגמרי. יכול להתחבר שם עם איזה קליפה, עם איזה שד, אי אפשר לדעת מה שהולך שם. אז כל זה הכל בירורים שאנחנו צריכים לעבוד בעולם הזה.
איך אנחנו יכולים לעשות את העבודה הזאת, כיצד נדע איך להתחבר עם הקדוש ברוך הוא, ואיך להתרחק מהצד הלא טוב? אומר רבנו אריה הקדוש, כל זה התורה מגלה לנו. ברגע שאנחנו הולכים בדרך התורה, זה סוד המצוות. המצוות מלמדות אותנו איך לברר את הניצוצות לצד הקדושה. דוגמה לדבר, התורה אומרת לנו, אדם רוצה לאכול בשר, מותר לאכול בשר. אם שחט כראוי, בהמה טהורה, שחט אותה כראוי וכן הלאה, ואוכל כראוי, אז הוא יכול לקדש את האכילה של הבשר. אבל אם אדם יגיד, יהיה חכם, רגע, בכל דבר בבריאה יש ניצוץ קדושה? כן, בכל דבר יש. בחזיר יש ניצוץ קדושה? בוודאי שכן. כי אם אין ניצוץ קדושה, אין קיום לדבר. כל הקיום של הדבר זה כתוצאה שיש שם ניצוץ קדושה. אז רגע, אז אם יש ניצוץ קדושה שבחזיר, בוא נאכל חזיר. איך תאכל חזיר? מה זה, אני אקח את השוחט הכי... יש שוחטים שהם השוחטים הכי טובים בעולם. אין שוחטים כמוהם. והוא יודע גם סודות, כוונות. הוא יעשה כוונות של רבנו הארי, ישחוט את החזיר, נעשה אותו, נבוא, ניטול ידיים, נברך, הכל הכל. אפשר לעשות את זה? אומרת לנו התורה, אי אפשר לעשות את זה. למה לא? גזירת הכתוב. מה עומק הגזירת הכתוב? אומר רבנו הארי הקדוש, עומק הדבר שאת החזיר לא תצליח להעלות את האכילה שלו לקדושה. בשום פנים ואופן, למה לא? סוד, יש בזה סוד. אם נאכל בהמה, פרה, אפשר לקדש אותה, חזיר אי אפשר לקדש אותו. לעתיד לבוא, יבוא משיח צדקנו, נאכל גם לקדש את החזיר. אומרים חז"ל, למה הוא נקרא חזיר? שעתיד הקדוש ברוך הוא להחזיר אותו לטהרתו. אבל כרגע אי אפשר. מדוע אי אפשר? להבין את הדברים, זה דברים עמוקים מאוד. על כל דבר ודבר שאמרנו, יש ניצוץ קדושה, כנגד הדבר יש גם רוח טומאה ששורה על הדבר. אנחנו לא יודעים את זה. מה שהתורה אסרה לנו, וזה רבי לטה כותב בליקוטי הלכות, מה זה נקרא דברים אסורים? מה זה דברים אסורים? בפשטות מה אנחנו אומרים? אסור לאכול אותם. זה הכוונה. אומר רבי נתן עוד פירוש לדבר. אסורים הכוונה הם הניצוצות הקדושה בדברים האסורים נמצאים בבית האסורים ואי אפשר להתיר אותם. אי אפשר להוציא את הניצוצות הקדושה מבית האסורים. לעתיד לבוא, יבוא משיח צדקנו, נוכל לקדש גם את הרבה דברים שהם אסורים לנו. יבואו החכמים, יגידו לנו מה כן ומה לא. אבל כרגע התורה אמרה לנו, זה אתה יכול לעשות, זה אתה לא יכול לעשות. עומק הדבר, כמו שאמרנו, בכל דבר ודבר בעולם, יש קדושה ויש טומאה שורה על הדבר. העבודה שלנו זה להעלות את הניצוץ של הקדושה. להעלות את הניצוץ של הקדושה ולהעלות אותו, הכוונה, שאנחנו משתמשים בדבר מתוך התחברות עם הקדוש ברוך הוא, ולא מתוך פירוד עם הקדוש ברוך הוא. זה היסוד הראשון להבין, וכל זה למעשה הפרשה של שבויה יפה תואר. אם התורה לא הייתה מתירה, שבויה יפה תואר, לא היה עולה על הדעת לאף אחד לעשות כזה מעשה. אבל אחרי שהתורה התירה לנו, התורה גילתה לנו סוד. תדע לך, במצב כזה, במלחמה, יכול להיות שאפשר לקדש ולהעלות את הנשמה הקדושה הזאת. וכך הדבר הוא בכל דבר ודבר בתחום החיים. זה יסוד ראשון. עכשיו נלמד עוד נקודה בדבר הזה. אומר רבנו הארי הקדוש, ותלמידיו מרחיבים מאוד את הדבר הזה, והם אומרים שלמעשה, בזמן שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, נפלו ניצוצות קדושה. כל דור ודור בא לברר את הניצוצות השייכות אליו. כי לכל דור יש את חלק הניצוצות ששייכות אליו. לכן, ממתן תורה, מאבות הקדושים, אנחנו דור אחרי דור מבררים את זה. מוסיפים על זה תלמידי רבנו הארי. ולא לכל דור יש את הניצוצות שלו, אלא לכל אדם ואדם, לפי שורש נשמתו, יש את הניצוצות שהוא צריך לברר. ולפי הבירור, זה המקום שאדם נולד, זה הזמן שאדם נולד, זה התכונות שנותנים לו, וכל מה שקורה לאדם בעולם הזה, זה הכל לפי היסוד הזה. מה אתה צריך לברר ומה אתה צריך לקדש כדי להגיע ל... זה העבודה שלך בעולם הזה. לכן, למה אדם נולד דווקא בדור הזה ולא לפני 300 שנה? ולמה אדם נולד דווקא במשפחה כזאת ולא במשפחה כזאת? ולמה עוברים על האדם דווקא מקרים כאלה ולא מקרים אחרים? כל זה, השורש, מעריכים בזה הרבה תלמידי רבנו הארי, כל זה נובע כי זה התפקיד שלך. הזמן שנולד, המקום שאדם נולד, החברה, המשפחה, כל המציאות שלך, זה בדיוק הניצוצות שאתה צריך לברר. זה הסוד של הדבר.
זה יסוד שני, יסוד שלישי בדבר הזה. אומר רבנו ארי הקדוש, ויש הבדל בבירורים מדור לדור. לא הדור לפני 200 שנה, כדור שלנו. כל שכן שהדורות לפני זה לא כדור, כל דור יש לו את הבירורים שלו, את הניסיונות שלו, את ההתמודדויות שלו, את הקשיים שלו, וכל העבודה היא תמיד לתקן ולברר את הניצוצות, להחזיר אותם אל הקדושה. אומר רבנו ארי הקדוש, וזה כבר מובא הרבה בחז"ל, ואין לך דור יותר קשה של בירור הניצוצות מהדור שלנו. הדור שלנו זה הדור הכי קשה בבירור הניצוצות. מדוע? מה הסיבה שזה קשה? מסביר רבנו ארי הקדוש, שהניצוצות של הדורות האחרונים, בפרט הדור שלנו, זה ניצוצות קדושה מצד אחד מאוד מאוד גבוהים. הם מאוד מאוד גבוהים. רק מה? הם נפלו להסתרה מאוד גדולה. מה הכוונה להסתרה? יש שורה עליהם רוח טומאה חזקה מאוד. לכן המלחמה בדור שלנו היא מלחמה עצומה ונוראית מאוד. כי מצד אחד, אם זה מה שאנחנו צריכים לברר, לא יעזור לנו שום דבר. נרצה או לא נרצה, על כוחך אתה חי, ועל כוחך אתה מת, ועל כוחך אתה עתיד לתת דין וחשבון. הביאו אותנו אל המקום הזה. זה לפני 25 שנה, מושג האינטרנט היה, זה היה, מי שזוכר, אולי המבוגרים שזוכרים, זה היה קיים, המושג האינטרנט. אתם יודעים איפה היה קיים? בספרות של המדע הבדיוני. לפני 25 שנה, מדע, זה מי שהיה ככה קיצוני בדמיונות של המדע הדמיוני, הבדיוני, היה שם את המושג של האינטרנט. תוך 25 שנה, מה, 20 שנה, שזה, לא 25 שנה, סליחה, הרבה פחות, 25 שנה היו הפלאפונים הראשונים. הפלאפונים הראשונים, לפני 15 שנה התחיל האינטרנט. יש היום, שבוע שעבר, ישבתי עם איזה גאון אחד, אדם שהרבה בעולם המחשבים, אמר לי, ודאי יש 500,000 אתרים. סליחה, טעיתי, אני עושה תשובה, פגעתי בעולם המחשבים. זלזלתי בהם, הקלתי ראש בהם. 500,000, הוא אמר לי, 500,000 אתרים, מתוכם, הוא אמר לי, הערכה, יש בערך 100,000,000 אתרים של טומאה גמורה. לא הכוונה תמונות לא צנועות, טומאה גמורה לחלוטין. תוך 15 שנה הקדוש ברוך הוא הוריד כזה דבר, הקדוש ברוך הוא הוריד כזה דבר לעולם. זה הרי דבר פילי. תוך 15 שנה להוריד 500,000,000 אתרים לעולם, שמאה מיליון מהם זה טומאה גמורה. כל זה למה? אומרים המקובלים, לא לחשוב שזה טעות, מקרה, התפתחות הטכנולוגיה. זה סיפורי מעשיות של העולם הזה. זה הכל השורש שלהם, זה נובע מצורך בירור הנשמות. עכשיו הנשמות צריכות לברר הרבה, המון, הרבה, אין זמן, צריכות לברר בלוס אנג'לס, צריכות לברר בברזיל, צריכות לברר בהודו, איך אדם יעשה? מה, הוא כל היום רק ייסע? לא יכול להיות. מה עשו? אמרו, אין שום בעיה, הכל יהיה דרך המחשב. אתה תשב על הכיסא, ואתה תראה תמונות מלוס אנג'לס, תראה תמונות מפה, תעבור את כל זה, תעשה בירורים בכל הדברים האלה. זה היה דוגמה שכל דור ודור, כל המציאות של העולם, הטכנולוגיה, החברה, התרבות, הכל זה לפי צורך הבירור. בירור הניצוצות, הוא נותן את ה... הוא בעצם גורם לכל מציאות העולם. אומר רבי נתן, אומר בליקוטי הלכות, בזמנו של רבי נתן, אז התחילו להמציא את הרכבות. אז כל העולם התפעל, נחשוב, מסוסים לרכבות. זה היה קפיצה גדולה מאוד. במדע. כולם התפעלו. אומר רבי נתן, למה עכשיו הקדוש ברוך הוא גילה העניין של רכבות? אומר רבי נתן, סיבה מאוד פשוטה. צריך לברר עכשיו במהירות גדולה את הניצוצות ממקום למקום. הקדוש ברוך הוא עשה שאדם יוכל לעבור יותר מהר ממקום למקום, כי צריך לברר בהרבה מקומות. לכן המציאו את הרכבות. עכשיו זה הולך ונהיה עוד יותר. אדם צריך בבוקר, בתפילת שחרית, להתפלל בארץ ישראל, בצהריים בצרפת ובערב ערבית מנחה בצרפת, ערבית כבר צריך להתפלל בניו יורק. איך הוא יכול לעשות את זה? אני אומר רבי נתן, אז הורידו מטוסים לעולם. אז הורידו מטוסים. למה גילו מטוסים? כדי שאדם יוכל לעשות את כל הבירורים האלה. כל זה נקרא סוד הבירורים. אומר רבנו אריה הקדוש, ובדור שלנו, כמו שאמרנו קודם, זה בירור של ניצוצות מאוד מאוד גבוהות, שהכל זה כבר תלוי, קשור לגאולה, קשור למשיח בן יוסף, קשור למשיח בן דוד. לכן, אכן, כשהניצוצות האלה, האור הרוחני הזה נפל,
חייב להיות, זה, כל זה כתוב ברבנו ארי, חייב להיות שהוא נפל גם כנגד, בגלל שהוא כל כך גבוה, בגלל שהוא כל כך רוחני, לכן הוא היה חייב לרדת לקליפות קשות מאוד. מה זה נקרא קליפות קשות? יש על הדברים האלה הסתרה, הסתרה מאוד גדולה. וזה יצר את המציאות שהדור שלנו היום, הדור שלנו היום מתמודד במצבים מאוד מאוד קיצוניים. מצד אחד, תלוי איפה בדיוק האדם עכשיו נמצא בבירור. יכול להיות שעכשיו הוא קצת קיבל את האור, את הניצוץ. אם אדם היום זכה קצת לקלף את הלבושים, את ההסתרות של הניצוץ, אז האדם מרגיש שהוא רוצה להיות במינימום. אני מתחיל ממדרגת רבי שמעון בר יוחאי ואני רוצה לעלות מלמעלה. אני רוצה להיות משה רבנו. אני לא מסתפק בחוץ ממשה רבנו. כאלה רצונות, כאלה כיסופים, כאלה... אדם רואים, אדם רוצה להיות הצדיק הכי גדול בעולם. אתמול מישהו דיבר איתי בערב, הוא התחיל לבכות, אמרתי לו, למה אתה בוכה? הוא אומר, אני לא רבי שמעון בר יוחאי. אמרתי לו, זה אתה בוכה? אמרתי לו, תדע לך, רק אם בכית על זה, אתה תשמור הלכות ראש השנה ויום הכיפורים, כי צריך לשמור את זה, אבל הכל בחור לך כבר. אתה כבר עברת את יום הכיפורים, עברת את ראש השנה. מצד אחד, האדם, לכן רואים, הרבה דעת, הרבה אמונה, הרבה רצונות וכיסופים אינסופיים לקדוש ברוך הוא. מצד שני, אתה רואה אצל אותו אדם, חצי שעה, שעה אחרי זה, פתאום גם רצונות וכיסופים. והוא אנחנו מחפר אבון. בכזה קיצוניות לצד השני. האנשים כבר לא מבינים, אולי יש לנו סכיזופרניה, פיצול אישיות. פעם אנחנו רוצים להיות הצדיקים הכי גדולים בעולם. פעם אנחנו אומרים, אין גוי בעולם כמוני. קיצוניות כזאת היא גדולה. למה? מה הסיבה? אומר רבנו אריה הקדוש, זה הסוד של העקבית הדמשיכה. הנשמות יורדות לבירור עצום ונורא. הקדושה היא קדושה, זה קדושה עצומה מאוד. יש פה קדושה עצומה מאוד. אבל על זה שורה רוח תומה עצומה. לכן האדם, זה כל הבירור של האדם הוא מאוד קיצוני בדור שלנו. אין כמעט, כמעט אין כזה דבר ממוצע. זה או שהאדם, האדם עצמו. בשמונה הצדיק הכי גדול, בתשע והוא רחום מחפר אבון, בעשר הוא חזר להיות הצדיק הכי גדול. זה כזה, אנשים לא מבינים מה קורה איתם. כמו גלגל ענק, הוא מסתובב במהירות, למעלה למטה, למעלה למטה. הכל זה, זה נקרא סוד הבירורים של, של הניצוצות. אומרים כל הצדיקים על זה, כשאדם צריך לברר את זה, ולדור שלנו אין ברירה, זה נגזר עלינו, זה התפקיד שלנו, אנחנו צריכים לברר את המקום הזה. באמת, הדבר הוא קשה מאוד מאוד לברר את זה. זה נקרא לברר את עומק הקליפה. והקליפה הכי קשה זה קליפת המלאק. מה הקליפת המלאק עושה? יש בזה ברוח התאומה יש כל מיני בחינות. אחת הבחינות שהרוח התאומה משפיעה, מלבד מה שהיא מכניסה לאדם כל מיני בלבולים ורצונות סותרים וכן הלאה, עיקר הבעיה, וזה נקרא קליפת המלאק, היא מכניסה באדם חלישות הדעת. שהאדם כבר, מרוב הבלבולים שעוברים עליו, אז היצר הרע נותן לאדם מחשבות. אתה לא יכול, אתה לא רואה שאתה בכלל ספק אם אתה יהודי, לך תבדוק כמה דורות אחורנית במשפחה, אולי אתה חצי גוי, חצי יהודי. אדם כבר מבולבל מרוב מה שעובר עליו, ואז הקליפת המלאק מכניסה באדם חלישות הדעת. היא מחלישה את האדם, מדוע? כי היצר הרע, הוא מתוחכם, יש לו שיטות, צריך לדעת. זה לא שהוא בא עכשיו סתם ומכניס לאדם רצון לא טוב, תכעס, אל תשבור את העיניים. זה חיילים פשוטים שלו. יש לו מוחות שם, והמוחות שלו הם באים להחליש את האדם, שהאדם יפסיק להאמין בעצמו. כל המציאות הזאת גורמת לקושי עצום ונורא בכל העבודה שלנו ובכל הבירור שלנו. אומר רבנו, למעשה זה מובן מהבעל שם טוב, רבנו מאוד חידד את הנקודה הזאת. ובאמת, אנחנו נמצאים במקום כל כך קשה, אנחנו בעצמנו לא יודעים עד כמה המקום שבו אנחנו נמצאים הוא קשה לבירור ולתיקון. ותנאים גדולים, תנאים שזה היה, הגמרא אומרת, קטן שבתנאים מחיי מתים, התנאים אמרו, אתה רוצה שאני אחיה לך עכשיו עשרה מתים למניין? אין בעיה, אני מחיה לך עשרה מתים. אבל בדור האחרון, אני לא רוצה לבוא. יהיתי ולא אחמינה. תן לי עכשיו לחיות מתים, אין לי בעיה. זה, הגמרא אומרת, הקטן שבתנאים חיים מתים.
לא צריך היה להיות תנא גדול. אצלהם זה היה דבר פשוט. אבל התנאים האלה אמרו, לאחיות מתים אנחנו מוכנים. אבל הדור האחרון, אנחנו לא מוכנים לבוא בדור האחרון. כל כך הם ראו איזה ניסיונות, איזה קשיים עצומים יש על זה. אומר רבנו, וזה כבר הבעל שם טוב אמר את זה, רק רבנו מאוד חיזק את הנקודה הזאת והדגיש אותה. אומר, באמת, באמת לאמיתה, התנאים צדקו. האדם לא יכול לעמוד בניסיונות האלה ובבירורים האלה. כי היצר הרע כל כך גדול, שבאמת אדם לא יכול. אבל אם אדם לא יכול, מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו? הרי בוודאי שלפני שהקדוש ברוך הוא שלח אותנו לניסיון הזה, בוודאי שכבר המציא לנו תרופה. התרופה, עכשיו, עד עכשיו קראנו את תחילת הפרשה. סוד התרופה מובא בסוף הפרשה. מה כתוב בסוף הפרשה? סוף הפרשה זה סוד של מלחמת עמלק. אז התורה אומרת, זכור את אשר עשה לך עמלק, אשר קרחה בדרך ויזנב בך כל הנכשלים אחריך. אומר הרבי מקומרנה, מה זה כל הנכשלים אחריך? רק תשנה קצת את האותיות. כל הנחלשים אחריך. כל הנשמות האלה שצריכות לרדת בסוף בסוף אחריך. זאת אומרת, בסוף אחרי כל הדורות צריכים לרדת, הם נחלשים מגודל המלחמה, מגודל הבירור הזה. אדם כבר לא יודע איפה צד ימין, איפה צד שמאל, מרוב הבלבולים שקוראים לו. זה נקרא שהמלאק, כל העבודה של המלאק זה כל הנחלשים אחריך. ואתה עייף ויגע. אתה עייף ויגיע, מרוב המלחמה של הבירור, אתה מתעייף מזה, אדם מתעייף, הנשמה של האדם היהודי כבר אין לה כוחות מרוב הבירור הזה. אומר רבנו דבר נפלא, אז מה לה, הוודאי שהקדוש ברוך הוא נתן לנו דרך. זה כתוב בפרשה אחרת, פרשת בשלח, התורה גם מספרת על המלחמה של עם ישראל עם עמלק. מה כתוב שם? ויאמר משה ליהושע, בחר לנו אנשים וצא ילחם לנו מחר בעמלק, ואנוכי ניצב על ראש הגבעה. והיה, אומרים חז"ל, והיה כאשר ירים משה את ידו, ויגבר ישראל. זה הסוד שיש צדיק שנמצא על ראש הגבעה, זה הצדיקים שעוסקים בתיקון נשמות ישראל, וכאשר הם מרימים את הידיים, זה התפילה שלהם, זה הכוונות והייחודים שהם עושים. והיה כאשר ירים משה את ידו, ויגבר ישראל. מה הכוונה ויגבר ישראל? בפשטות, התחיל לנצח. אבל יש בזה עוד פירוש, ויגבר זה לשון של גבורות. הצדיק בתפילה שלו נותן לנו את הגבורות, נותן לנו את הכוח לעמוד בכל המלחמה ובכל הבירור של מלחמת עמלק. לכן הצדיק נותן לנו את הכוח לנחשלים, הנחלשים, מכוח הבירור הזה, הצדיק נותן לנו את הכוח הזה. לכן אי אפשר לעשות את המלחמה הזאת כמו שיהושע בן נון. בפעם הראשונה שנלחמו עם עמלק, יהושע בן נון לא היה יכול ללבדו, היה צדיק עצום מאוד, אבל הוא לא משה רבנו. וכל היותו צדיק מאוד גדול, שהרבנו ארי אומר, היה בו נשמת משיח בן יוסף. עם כל זה, גם יהושע בן נון צריך את משה רבנו. צריך את הצדיק שניצב על ראש הגבעה, והיה כאשר ירים משה את ידו והגבר ישראל. אז הצדיק נותן לנו את הכוח, את הגבורות, הוא נותן לנו את הכוח לעמוד במלחמה הזאת. ולא רק את הכוח, גם את הכוח, אבל גם עוד דבר. עוד דבר שנותן לנו זה את הדעת, להבין בכלל איפה אנחנו נמצאים ומי נגד מי, שאנחנו לא נתבלבל במלחמה הזאת. זה שתי דברים שהצדיק נותן לנו. דבר אחד הוא נותן לנו את הכוח, דבר שני הוא נותן לנו את הדעת. מה הכוונה את הדעת? הצדיק מסביר לנו בכלל מה קורה פה. בלי הצדיק אדם לא מבין, או אדם בלי שרבנו יגלה לנו, אמר תדע לך, אתה תבוא לעולם, רבנו אמר את זה, אתה תבוא לעולם, מה יקרה לך? אני אומר לך כבר, לפני 220 שנה, 210 שנים, רבנו אמר, מה זה האדם בעולם הזה? פעם הלך, פעם גלך. זו רבנו אמר, מעין נבואה לדורות האחרונים. איזה תהפוכות נעבור, גלך זה כומר. אז הוא אמר, יהודי, לפני הגאולה יהיה מלאך, כומר, מלאך, כומר. אז אם לא נדע שזה הדרך, ונקבל עצות והכוונה במציאות הזאת, האדם יוצא מדעתו. יש כמה אפשרויות. אתמול בערב ישבתי עם כמה חבר'ה באילת, ואמרנו, מה היה קורה אם רבנו לא היה בעולם? מה היה קורה? אז אמרנו שיש, כנראה שהנשמות היו מתחלקות. חלק היו קופצים מבניין עזריאלי. או היו בוחרים מ-10 קומות ומעלה, כדי שזה יהיה ודאי, לא, שלא יהיה שום ספק. חלק היו מגדילים, אברבנל היה מקיף את כל חולון. היו מתאשפזים. חלק היו אומרים, לא רוצה לא את זה ולא את זה, היו נוסעים לדרום אמריקה, היו הופכים להיות סוחרי סמים בדרום אמריקה. זאת אומרת, אנחנו היינו הכי משוגעים בעולם, או מתאבדים, או משתגעים, או הופכים את כל העולם.
למה? לא היינו יודעים, היינו מתבלבלים. אבל כשאדם זוכה להתחבר ואדם זוכה להתקשר עם הצדיק, אז דבר ראשון, הצדיק נותן לנו את החיות להחזיק מעמד בבירורים האלה, נותן לנו את הכוח, הופך את הנכשלים, את הנחלשים, והיגבר, נותן לנו את הגבורות לעמוד בהתמודדות הזאת. זה דבר אחד. ודבר שני, הוא נותן לנו את הדעת איך לעבור בשלום, לדעת. זה כלל, דע את האויב. מה זה דע את האויב? אומרים חז"ל, זה הולך על היצר רע, דע את האויב, דע את היצר רע, דע את התחבולות שלו. כי זה לא דבר פשוט, אנחנו מכירים רק חלק מאוד קטן של היצר רע, את החיילים הנמוכים שלו, את תאוות, מידות רעות, אבל את הערמומיות של הנחש אנחנו לא מכירים, והנחש היה ערום מכל חיית השדה, את החלק הזה אנחנו בכלל לא מכירים בנחש, אנחנו לא יודעים איזה מתוחכם הוא איתנו, באיזה תחבולות, הוא בא ליהודי, הוא אומר ליהודי, הוא גם שקרן גדול, הוא לא אומר את האמת לבן אדם, הוא אומר לבן אדם, אתה לא שווה כלום, מי רוצה אותך, הקדוש ברוך הוא כבר התייאש ממך, התאכזב ממך, כמה צ'אנסים נתנו לך, ותראה איך אתה מתנהג. אז כל זה, זה תורות של היצר הרע. זה לא תורות. ועוד, הוא מביא ראיות מהתורה. זה מה שכתוב, חוצפה תסגי. הכוונה, החוצפה של היצר הרע תסגי לפני הגאולה. הוא מביא ראיות מהספרים הקדושים, שהקדוש ברוך הוא כבר התייאש מאיתנו והתאכזב מאיתנו. זה השקרים שלו, זה התחבולות שלו. לכן, אנחנו צריכים, אז זה המציאות שלנו, זה הבירור הזה, זה הבירור שהקדוש ברוך הוא לא יתייאש מאף אחד מאיתנו, לא יתאכזב מאף אחד מאיתנו, והוא מצפה כל שנייה ושנייה לכל יהודי שיקום על הרגליים ויגיד לשם, אבא, תודה רבה, אני איתך, לא משנה, עוד 10 דקות אני לא, הוא היצר רע ישר בא ואומר, מה אתה איתו עם הקדוש ברוך הוא? עוד 10 דקות לא תהיה איתו, עוד 10 דקות, יראה, בוא נחיה עוד 10 דקות, עכשיו אני איתו, עכשיו אני עם הקדוש ברוך הוא, תעזב אותי בעוד 10 דקות, הוא כל הזמן הוא מבלבל אותנו. אבל ההתחברות שלנו עם רבנו, עם הצדיק האמת, שהוא הצדיק שניצב על ראש הגבעה, אנוכי ניצב על ראש הגבעה, והיה כאשר ירים במשה את ידו והגבר ישראל, משם אנחנו מקבלים את כל הכוחות שלו, את כל הכוחות שלנו, וזה הסוד של ראש השנה. הסוד של ראש השנה, שאומר, כתוב בכל הספרים הקדושים, שלמעשה, מה זה ראש השנה? בראש השנה מתבררים כל הבירורים, כל העבודות, כל מה שהולך להיות עם האדם, כל השנה הזאת. כל השנה זה ענפים. הראש השנה זה השורש, אבל במשך השנה אנחנו מגלים את כל מה שנאמר, כל מה שנגזר, ונכתב בראש השנה. לכן, העניין שלנו זה לנסוע ולהתחבר ולהתקשר עם הצדיק, תמיד, אבל בפרט, ההתחברות וההתקשרות בראש השנה, אז אנחנו מתחברים עם הצדיק שניצב על ראש הגבעה. והצדיק נותן לנו כזה, א', כוח, זה לא אומר שהוא בהכרח ייתן לנו כוח כל רגע ורגע להתגבר על היצר רע. לפעמים הוא נותן לנו כוח יותר פילי מאשר להתגבר. זה אומר רבי צדוק הכהן מלובלין. לפעמים הוא נותן לנו כוח שגם שהיצר רע יתגבר עלינו, נותן לנו כוח לא להתייאש. רבי צדוק אומר, וזה כוח יותר גדול מאשר להתגבר עליו. מדוע? שהיצר רע עבד קשה. להכשיל יהודי זה לא פשוט. עבד קשה. עד שבסוף הצליח להפיל אותו, שם לו רגל, הפיל אותו. מהרגע שהוא הפיל יהודי, מה הוא עושה יצר רע? ראיתם פעם תמונות? מה? לא, הוא עומד ככה, הוא שם את הרגל עליו, הוא אומר, זהו, אתה אצלי, אתה גמור. אז בדרך כלל, האדם מאמין לו. הוא רואה, הנה, אני על הרצפה, אני שוכב גם במקום לא הכי נעים, יש פה איזה ביצה, אני שוכב פה על הביצה. תשמע, יצר רע שם את הרגל עליי, איזה רגל יש לו, כבדה, אי אפשר לזוז ממנה. אז בלי הצדיק, האדם אומר, די, אני אבוד. אבל אם הצדיק, הבן אדם בא, אומר לו, תראה, הכשלת אותי, כן, הכשלת אותי, אתה שם עליי את הרגל, שם עליי את הרגל. אני לא יכול לזוז. אבל אני אגיד לך משהו, אני לא מתייאש ואני בשמחה. זה היצר רע אומר, תגיד, אתה השתגעת? לא שמענו אף פעם כאלה דיבורים. הוא אומר, לך תברר את זה עם רבי נחמן מברסלב. זה רבי נחמן אמר לי ככה להתנהג, אני לא מתייאש, אני בשמחה עם כל מה שעובר עליי. זה, אומר רבי צדוק הכהן מלובלין. וזה חידוש יותר גדול מלקבל כוח לעמוד כנגדו. לפעמים יש לנו כוח לעמוד כנגד היצרה. ולפעמים הרבנו בעצמו רוצה לעשות כוח פילי שלא נעמוד כנגד היצרה, ומיד אחרי זה נקבל את הכוח לא להתייאש ולקום ולהתחיל את הכל מההתחלה. ובאמת זה פלא יותר גדול מהפלא הראשון, שמקבלים את הכוח. אבל ברגע שאנחנו מתחברים, מתקשרים עם רבנו, אנחנו מקבלים כוח פילי.
א', מקבלים את הכוח לא להתייאש. מצד אחד להילחם כנגד היצרה. וכשאנחנו לא הצלחנו, גם לא להתייאש. קמים על הרגליים. זה בדור שלנו, כמעט כל אחד בדור עתיד להיות ספר מסיפורי מעשיות בשנים קדמוניות לעתיד לבוא. לבוא משיח, יגלה לכל אחד. איזה פלא עבר על כל אחד. עברו כאלה ניסיונות, כאלה קשיים, כאלה בלבולים, ועם כל זה, בן אדם אחרי אין סוף, אין סוף עננים, בלבולים, נפילות, הוא קם על הרגליים, הוא אומר ליצר הרע, אבל אני מתחיל את הכל מההתחלה. מה שהיה היה, העיקר להתחיל מההתחלה. לכן ירד השיר הזה. כשהתחילה ההנהגה הזאת להתגלות בעולם, אז רבנו הוריד את השיר הזה, את המילים, לפני כמה שנים, באומן, הוריד את הדיבור הזה. הכל הכוח הזה, זה נקרא הבירור של הדעת, שהצדיק מברר בתוכנו. וכל שנה, בראש השנה, בהתקשרות, בהתחברות, בנסיעה שלנו לרבנו, אנחנו מתחברים עם הצינור הזה, עם הצדיק שניצב על ראש הגבעה, והיה כאשר ירים משה את ידו ויגבר עמלק. אז הצדיק נותן לנו את הכוח לכל העבודות ולכל הבירורים שלנו לכל השנה. וצריך לדעת שגם השנה הזאת, זה שמעתי מהרב, הרב ברלנד שליטה לפני כמה שנים, השנה הזאת אנחנו פעם ראשונה נוסעים לרבנו. זה כולם, זה פעם ראשונה. כך הרב אמר, לפני 6-7 שנים, הרב אמר בחודש אלול, השנה הזאת אנחנו פעם ראשונה נוסעים לאומן. כששמעתי את זה, חשבתי שהרב מתכוון לחדש אותנו, שלא יהיה בעינינו, שלא יהיה בעינינו כישנים. אבל מיד הרב אמר, לא זאת הכוונה שלו. הוא אומר, באמת, כל שנה בראש השנה, זה ציון חדש לגמרי. זה לא מה שהיה בשנה שעברה. והרב הסביר, הוא אמר, מראש השנה תשע"ה, עד עין ועב, עד ראש השנה הזה, רבנו עלה כאלה עליות בכל העולמות, ולכן עכשיו, כל התיקונים, כל העצות, כל הדעת, חדשים לגמרי. לכן הציון של רבנו זה ראש השנה שאף פעם עוד לא היה. זה לא ראש השנה שהיה בפעם. רבנו כל הזמן מחדש את העולם, כל הזמן מחדש את הבריאה. לכן כל שנה רואים יותר אנשים, ואנשים שיותר קשה לעסוק בתיקון שלהם. שאפילו רבנו, הרב אמר פעם, רבנו 200 שנה אף אחד לא ידע, חוץ ממניין, שתיים, שידעו מרבנו אף אחד לא ידע. אמר למה? הרב אמר, אפילו רבנו היה צריך 200 שנה של עליות בעולמות הרוחניים או העליונים כדי לעסוק עם הדור שלנו. אי אפשר היה להביא את הדור שלנו מיד, הצדיק עולה. אז רבנו אמר, חכו 200 שנה, אני אעלה למקום כזה שאני אוכל לעסוק עם הדור הזה. אבל ברוך השם, עכשיו שנפתחו הדרכים, אז אנחנו רואים, אז צריך לדעת, רבנו יכול לעסוק איתנו. פירוש הדבר, הוא הופך כל יהודי לנס ופלא. זה ניסים ונפלאות מה שהוא עושה. לוקח את האנשים הכי מבולבלים בעולם, שבקושי יודעים איפה צד ימין ואיפה צד שמאל, לא יודעים בכלל שום דבר, ורואים תוך כמה זמן, עופר נותן להם כזה דעת, כזה מין בירור. אנשים לכאורה, כמובן אין יהודי פשוט, אין אצל יהודי, רק מה שנראה בעיניים יהודי פשוט, יכול לדבר כאלה דיבורים שכל העולם כולו, כוסף ומתגעגע לדיבורים האלה. מכל יהודי שמתקרב אל הצדיק, מקבלים את החיזוק, כל הנשמות, כל אדם שמתחבר עם רבנו, עוד מעט, עכשיו, שנה הבאה, עכשיו זה הכנה לשנה הבאה, אז זה רק הניצנים, אבל שנה הבאה, זה יהיה הרבה יותר. שמעתי מהרבה צדיקים, אומרים שיבוא משיח, בעזרת השם, אנחנו מקבלים כפשוטו. אנחנו לא יודעים אם זה כפשוטו או לא, אנחנו מקבלים שזה כפשוטו. אבל גם אם זה לא כפשוטו, הכוונה, הערה רוחנית גדולה מאוד של המשיח ירד. זה האנשים, זה כל חסיד ברסלב, או כל אדם שלמד שתי תורות בליקוטי מוהר"ן, ילך ברחוב, יהיה לו בעיה. הוא יצטרך להתחפש. לא ייתנו לו ללכת ברחוב. יעצרו אותו, ויגידו לנו, תגיד דיבור של רבנו. אז זה ספר וזה סיפור. שבוע שעבר, אמרנו את זה פה. אם מישהו זוכר, אמרנו את זה. אמרתי את זה בחצי בדיחותה. אמרתי, עוד מעט, חסיד ברסלב, שיודע משתי תורות ומעלה בלקוטי מוהר"ן, ילך ברחוב, יתפסו אותו, לא ייתנו לו ללכת. אז זה ספר לכם סיפור, ברית קרוטה לשפתיים. זה היה ביום שלישי בלילה. יום רביעי, אחר הצהריים, ב-15:00 הייתי צריך להיות ברמת גן, באיזשהו משהו משפחתי. אז לפני זה, אמרתי, אני אכנס למכולת, אני אקנה, כמה, אין שם שתייה, אין שם אכילה, שיהיה משהו קטן. נכנסתי למכולת, עומד שם הקופאי, בלי כיפה, בחור, בן, אולי 30. כזה בריון כזה, עושה לי חשבון. תוך כדי זה שהוא עושה חשבון, אומר לי, יש לך כבר כרטיס לאומן? אמרתי, עוד אחד. עוד אחד. אמרתי לו, כן, מה איתך?
אומר, אנחנו 12 חבר'ה, כבר חודש ימים יש לנו כרטיסים לאומן. אמרתי לו, טוב, תבוא, אמרתי לו, שנתפלל ביחד, הם בעזרת השם יבואו. תראה, 10 דקות, אמרתי לו, מחילה, הוא התחיל לדבר איתי על רבנו, רוצה חיזוק לראש השנה. מאוד מיירתי. אז אמרתי לו, מחילה, אנחנו ניפגש באומן, קבענו ניפגש באומן. יצאתי, קצת מיירתי והיה לי עיכוב בגללו. עברתי, הייתי צריך ללכת 100 מטר, לפנות. ובדיוק בפנייה, אני רואה, זה באמצע רמת גן. פתאום אני רואה, פתחו מספרה חדשה. מאוד, בחוץ רואים שהמספרה היא מאוד מעודרת. אני אמרתי, מספרה מעודרת, אתה לא יודע מה, אתה יודע מה יכול להיות שם בפנים? אי אפשר לדעת מה בפנים. צריך יותר טוב לשמור את העיניים, נעבור בשלום את המספרה. לא יכולתי לעבור את זה בשלום. הגעתי, כשעמדתי מול הדלת של המספרה, פתאום הדלת של המספרה נפתחה ככה במהירות, ממש נבלתי, ומישהו קפץ. אני אמרתי, אני לא יודע, זה היה נראה כמו משהו שוד או כזה דבר, לא ידעתי בדיוק מה זה, מה עולה שם. הוא קפץ, קפץ עליי, תפסתי את הידיים. רגע אחד נבלתי, פתאום הוא אומר לי, הרב, תברך אותי. אמרתי, טוב, ברוך השם, זה לא שוד. ברכות, זה בסדר, ברכות, אפשר להסתדר. ברכתי אותו, זהו, התברכתי אותו, אני ממהר, אז אני ברכתי אותו. אמר לי, תברך שאני אהיה ביחד באומן, וזה. ברכתי אותו שנהיה ביחד באומן, שהכל לא יהיה מניעות, נגיע לאומן. טוב, התכוונתי ללכת, יצא בעל המספרה. בעל המספרה, יהודי, בערך בגיל 40, בלי כיפה. זה תפס אותי ביד אחד, זה תפס אותי ביד שנייה, הכניס אותי למספרה, לא שאלו אותי, הכניס אותי למספרה. טוב, אני אומר, אני אסביר להם שאני מאוד מבאר. הביאו כוס מים. במספרה הזאת צריך להיות הרבה ברכות לברך. טוב, בסדר, ברכתי על הכוס, על הכוס. אומר, טוב, ברכתי, ואני הולך ללכת. אני רוצה להגיד להם, אני אומר, היו שם 5 גברים. אומר לי, בא למספרה. אומר לי, לא, לא, אתה לא הולך מפה. אמרתי, מה זה חטיפה? מה זה לא הולך? אומר לי, כל מי שנכנס למספרה, חייב להגיד במספרה דברי תורה. כך אומר לי, חייב להגיד דברי תורה. תגיד לנו דיבורים מרבנו. אז אמרתי, רגע, אבל אני ממהר, אבל הבנתי שזהו כבר, יותר טוב להגיד דברי תורה, דיבורים של רבנו, ואני לא יעזור שום דבר. ראיתי חבר'ה שלא יעזור שום דבר. השאירו אותי 20 דקות, דברי תורה, 20 דקות במספרה. בסוף אומר לי, בא המספרה, אומר לי, בא אני אסביר לך. אבל עכשיו אני גם אשאל אותה שאלה בהלכה, אומר לי. אני בא למספרה, הם 4 עובדים שלי. ורק זה שקפץ עליי בהתחלה היה עם כיפה, כל השאר זה בלי כיפה. אומר לי ככה, תראה, פה במספרה הזאת אסור שיהיה 5 דקות בלי דברי תורה. ואם אין פה מישהו שיגיד דבר תורה, הוא מראה לי בצד ערימה של חוברות ודפים של דברי תורה. אומר, אם אין מי ש... טוב, אבל אי אפשר, האדם אולי לא מוכין כל היום. אז אני אומר לאחד העובדים שלי, אז תקרא עכשיו מהדפים או מהחוברת. אמר לי, תגיד, זה נכון? נכון שעל פי ההלכה מותר לי לפטר עובד שלא מוכן לקרוא דברי תורה? אמרתי לו, מותר לך, מותר לך. כזאת מספרה, זה סוד עולם האצילות המספרה הזאת. אז זה, אחר כך שיצאתי, צדק, כבר התנצלתי לפני מי שהייתי צריך לפגש איתו, אמרתי לו, בעד איזה אונס, חטפו אותי בדרך, טוב ששחררו אותי. מה אומר לי בעל המספרה? הוא אומר לי, תדע לך, הוא ליווה אותי. הוא אומר, אתה לא יודע, אני מקפיד שבמספרה הזאת לא יהיה 5 דקות בלי דברי תורה. הוא אומר, אל תחשוב, תדע לך, אבל איזה דברי תורה? חסידות, חב"ד, ברסלב, רב אושר, צדיק מירושלים. לומדים את כל זה שמה, הולכים לשיעורים וכן הלאה. ברוך השם, ברוך השם. כשהלכתי, חשבתי לעצמי, פתאום נזכרתי שיום לפני זה אמרתי, עוד מעט חסיד ברסלב ילך ברחוב, לא יתנו לו ללכת. אמרתי, ברית קרוטה לשפתיים. אני מקווה שמחר הכל יהיה בסדר, נוכל ללכת. אז זה, כל זה, מה עומק הדבר? עומק הדבר זה, הבירורים, המלחמה היא עצומה. אבל, ככל שאנחנו מתקרבים, הקדושה מתחילה להתגלות. הקדושה מתחילה לנצח. וברוך השם, היום ממש רואים את זה, בכל מקום. בכל מקום רואים את הדבר הזה, איך אנחנו יכולים לראות שהקדושה מנצחת מגודל, מההיקף של הבעלי תשובה. מה זה? זה כבר לא בעלי תשובה. אנשים מתעוררים באמונה, מחפשים את הקדוש ברוך הוא. זה כל יום בבוקר, יש מאות אלפים, ואולי כבר רבבות, אנשים פשוט קמים בבוקר, הלכו לישון, הכל היה כרגיל. קמו בבוקר, הם קמים בבוקר ומתחילים לחפש את הקדוש ברוך הוא. וזה כל יום רק הולך ומתגבר.
הרב אמר, הרב ברלנד אמר לפני שבועיים, הוא אמר, אני רק דבר אחד לא הבנתי בדבריו, אמר, עוד 6 שנים לא יהיה חילוני אחד בעם ישראל. והם מתחילים לראות את זה. ניצנים של הדבר, מתחילים לראות את זה. בכל מקום, בכל אתר. זה ממש פלא גדול. ואין אין, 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 אין היום מקום, אין היום מקום שלא מחפשים את האמונה, את ההתקרבות לקדוש ברוך הוא. הצינור שלנו, הדרך שלנו, זה ברוך השם, הקדוש ברוך הוא זיכה אותנו, את הדור שלנו במתנת חינם. לדעת מהכוח של רבנו, מהכוח של הצדיק, שאומר, ואנוכי ניצב על ראש הגבעה, והיה כאשר משה, ירים משה את ידיו והגבר ישראל, ההתחברות שלנו, ההתקשרות שלנו, עם רבנו נותן לנו את הכוח, נותן לנו את הדעת, נותן לנו את כל האפשרויות לברר בירורים, לברר בירורים בכל המהלך, בכל הנקודה הזאת, בכל הנקודה הזאת של לעבור בשלום. לכן, בעזרת השם, עוד מעט, וכל אחד שיתכונן, אדם חייב לעבוד על מידת הסבלנות, לא יעזבו אותך. מי שבא לשיעורים בקביעות, 4 שיעורים, זהו, הוא כבר יכול להגיד שיעורים. הוא כבר יכול להגיד שיחה, אין ברירה. עכשיו, אין ברירה, חייבים לדבר. זה פיקוח נפש. זה מי שיודע לדבר עם פוליטיקאים, שיכין את עצמו לממשלה, לכנסת, ועוד מעט נתניהו, יקרא לחסיד ברסלב, תבוא, תגיד לנו, כל יום 5 דקות ישפכו את הנפש. הממשלה תשלם לו על זה. הוא יהיה עוזר צמוד, עוזר צמוד של הממשלה, ובעזרת השם, שהקדוש ברוך הוא יזכה אותנו להתחבר עם הצדיק, לקבל ממנו את הדעת, לקבל ממנו את העצות, לקבל ממנו את האחיות, ויחזק את כל הנחשלים, את כל הנחלשים, את כולנו, שאנחנו נחלשים בדור הזה, שהצדיק יחזק אותנו, ויעזור לנו לברר את כל הבירורים. אלה. עכשיו אנחנו רוצים להודיע 2-3 הודעות קצרות. דבר ראשון, כל מי שעדיין לא, אין לו איפה לאכול, לא נרשם לחדר אוכל, אז אנחנו רוצים להגיד, שבוע, נתן לקח בשביל כולנו, תורח הרבה מאוד בשביל הדבר הזה, לקח חדר אוכל של 280 איש. אבל הבעיה שמתי זה נגמר? לפני שבוע, שבוע וחצי. לפני שבוע וחצי כבר נגמר. אז לקח עוד כמה? עוד 70 ועוד לילדים. זה יהיה בערך 400 איש החדר אוכל, נכון? מה? 410. זה, אתה יודע מה זה 410? מניין קדוש. 410 מניין קדוש. רת השם, שנזכה לזה. אז לכן בשבוע האחרון לקחו עוד מקומות. לכן מי שרוצה להצטרף לחדר אוכל יכול להצטרף אצל נתן. כמו שהזכרנו, בעזרת השם, השנים קודמות עשינו את זה, זה היה שמחה מאוד גדולה, הרבה שירים, ניגונים ביחד. אין שיעור שבוע. מה? שבוע הבא, באמת צריך לראות. לא, בשבוע הבא לא יהיה שיעור. זה כבר ממש ערב הנסיעה. אז שבוע הבא אנחנו דוחים את השיעור ליום חמישי בערב. זה לא יהיה ביום שלישי בערב השיעור, השיעור יהיה ביום חמישי בערב. בפושקין ה-13. יום חמישי בערב, פושקין ה-13, יהיה השיעור של זה. מה? עם ניגונים זה יהיה? אז כל מי שדאג שאולי הרב גיא צבי לא יהיה, אז אתה תהיה בפושקין ה-13, סגור. אז יהיה גם את הניגונים. אז גם הניגונים יהיו בזה, בעזרת השם. אז מי שרוצה להירשם לאוכל, אני אגיד את המספר, 050-725-7688. בזה אפשר להירשם לחדר אוכל. עוד הודעה אחת. ברוך השם שבאמת כל שבוע מתחזקים פה בהפצה, ואני רוצה רק להגיד לכם, זה עניין וזה מצווה מאוד מאוד גדולה. כי לכאורה, כל שבוע מפיצים, אבל לא, זה עוד נשמות ועוד נשמות. זה ממש, ברוך השם, פילי פלאות, איזה כיסופים, איזה התעוררות גדולה. אתמול היינו באילת, היינו בדרך לאילת, היינו אצל קושי, מי שמכיר אותו בדרך לאילת, בעזרת השם, עוד מעט, אמר לנו בעל המקום, הבן שלו, וכאלה רצאות, כאלה כיסופים, כל מה שאני רוצה זה רק לקדש את המקום הזה.
ידיד טוב שלנו, רק רוצה לקדש את המקום. זה את הכל, עכשיו הולכים לקדש את כל ארץ ישראל. בכל דבר, גם באילת עצמה, ממש בכל מקום. לכן זה עניין מאוד גדול, כל מי שיכול לקחת, לעזור בהפצה, ועוד ועוד נשמות, ועדת השם שבסוכות הזה, אולי לפני סוכות, כבר נזכה להיות בירושלים עם מלך המשיח, בשמחה גדולה, באחדות ובשלום.